שלום לכם. רציתי לשתף אתכם בסטארט-אפ שאני ובעלי המצאנו, אולי לא אנחנו המצאנו את הגלגל, אבל גילינו כמה זה עוזר לנו לפתור מחלוקות, קשיים, בעיות כאלה ואחרות, ותכף אני אסביר. כמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו אומרים, מה, למה אני אעשה יותר, ולמה ככה מתחשבנים חשבונות, הוא עושה יותר ממה, היא עושה פחות, אני עושה יותר, ונמאס לי ואין לי כוח. אנחנו ככה כל הזמן בתוך מרדף כזה של כמה אני אתן או כמה ייתנו לי, כמה אני חוסך מעצמי עבודה קשה וכמה אני מחויבת או מחויב. יש פתרון הרבה הרבה יותר קל, יש דרכים הרבה יותר קלות. זוגיות זה תוצר של עבודה. זוגיות זה תוצר של התקרבות הדדית. זה אומר שכל אחד צריך לשים את טובת האחר לנגד עיניו. הרגל כואבת לנו. מוכר לכם? אז אני ובעלי גילינו שלא פשוט לקום אחרי סעודת שבת דשנה, שאנחנו רגועים, רוצים ככה עכשיו רק לנוח. מי מפנה כלים? מי קם אל התינוק או התינוקת שצורח ברקע עכשיו? מי עושה את כל ה... מי מכניס את הילדים לישון? לכי, תעשי, לא, אתה תעשה. נו, אבל אני הייתי קודם, אבל אני עשיתי לפני כן, ואני עשיתי יותר, ואני עבדתי היום יותר קשה, ואני... אתם מכירים את זה, נכון? זה לא רק אצלי. אנחנו גילינו לפני מספר שנים רעיון, בעלי הוא זה שעלה על זה, אבן נייר ומספריים המנצח בין השניים. זאת אומרת, מה שהשם יתברך מחליט זה מה שיהיה. אנחנו משחקים בצורה הוגנת כמובן, אבן נייר ומספריים המנצח בין השניים, זאת אומרת מי שהרוויח, מי שזכה שלוש פעמים ברציפות או לא ברציפות, שלוש מתוך המשחקים, שלוש פעמים, הוא זה שקם ועושה, בלי ויכוחים, בלי חיכוכים, שום דבר. זה מה שיצא ומה שיוצא, אני מרוצה. אצלנו זה פתר המון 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 מחלוקות, המון קשיים, וברוך השם, אני מאמינה שכולם יכולים, אם נהיה מספיק הוגנים, כדי לשחק משחק הוגן, כדי לשחק את המשחק של החיים נכון. בשם השם, נעשה ונצליח.